כשביקרתי במטוס הדרימליינר, סיפרו לי שבשונה ממטוסים ישנים יותר, הוא מסוגל לטוס בגובה רב, ובכל זאת לתת תחושה בתוך התא כאילו אנחנו טסים בגובה נמוך יותר. יתרון נוסף לחומרים המרוכבים שמהם בנוי המטוס, הוא שאפשר לדחוס את המטוס מבפנים לרמת גובה שנושא מרגיש שהוא נמצא יותר נמוך ממה שהוא מרגיש בטיסה רגילה. מה בעצם הסכנה בטיסה בגובה רב? בעצם, ככל שעולים לגובה יותר גבוה, לחץ האוויר החיצוני יורד. כשמגיעים לגובה של 9 קילומטרים, שזה בערך גובה הר האברסט, לחץ האוויר הוא רק 30% מהלחץ שנמצא על פני הקרקע. בעצם אי אפשר לנשום שם. המטוסים פתרו את זה על ידי זה שבתוך המטוס שומרים בתוכו הלחץ גבוה, כשבחוץ נשאר הלחץ הנמוך המסוכן. וכאן תמונה הבעיה. הפרש לחצים כזה שבו יש לנו לחץ גבוה בתוך המטוס, ולחץ נמוך מחוץ למטוס יכול לגרום לפיצוץ של המטוס. ואנחנו הולכים להראות בדיוק את זה. יש לנו כאן פעמון זכוכית שמתוכו אנחנו יכולים לשאוב את האוויר. אנחנו הולכים לשים בו חפצים שונים ולראות מה קורה אם אתה שם חפץ חלש שיש בתוכו אוויר בתוך סביבה עם לחץ נמוך. אז יש לי כאן קרטון חלב, ואני הולך לשים אותו בתוך פעמון הוואקום, ואני הולך לשים אותו פתוח. ובכן, אני יכול לשאוב ולשאוב ולשאוב, והאמת היא שלא יקרה לו כלום, כי אין הפרש של לחצים בין תוך בקבוק החלב לחוץ בקבוק החלב. הפעם אני פוקק את קרטון החלב. בתוך הקרטון יישאר אזור עם לחץ גבוה. זה מדמה בעצם מטוס. נראה מה יקרה עכשיו, שיש לנו הפרש לחצים בין תוך לחוץ. הדרימליינר, בזכות החומרים שממנו הוא עשוי, מסוגל לעמוד בהפרש לחצים שכזה. עכשיו בוא נראה מה קורה אם שמים גוף חזק. נמצא גוף הנדסי מאוד מאוד חזק. היא דימוי למטוס הדרימליינר עבורנו. האם היא תתפוצץ ויהיה לנו כאן סיסו וסימחו? או שהיא תעמוד בלחץ הנמוך בגבורה. עמד בגבורה. אז מה ראינו כאן? גופים חלשים כמו בלונים או קרטון חלב, ברגע שסוגרים אותם ושמים אותם בוואקום, בלחץ נמוך, הם מתפוצצים, הם נקרעים. הלחץ הפנימי שלהם מפוצץ אותם. אבל גוף חזק, כמו ביצה, או כמו מטוס הדרימליינר, יכול לטוס לגבהים ולא קורה לו כלום. אם אהבתם את הסרטון הזה, אל תשכחו לעשות לו לייק וגם להירשם לערוץ שלנו. ועד הסרטון הבא, ביי!